ושמלה. אני יודע. מי שלך? ברור שלא חתיכת דבילית של אחותי. רוצה לנסות? לא. מה, אני צריך לדבר איתך. אתה בטוח? אני יכול להשאיל לך אחת של אמא שלי. מה אתה עושה? סתם, בודק איך היא נראית עליך. אוי, זה מחריד. זה לא יסבך אותנו? מה פתאום יסבך? אבא שלי עושה את זה כל הזמן. זוכרת את היום ההוא? שהייתי צריך להישאר אחרי האגרוף? כן. שהייתי צריך לתת את המפתחות לאישי? כן. רקדתי קצת בלט. רקדת בלט? זה היה רק המצעדים. בונה, אתה מוזר. מושלם, שני חלקים, נעליים. האישה הזאת אומרת שאני טוב בזה. היא אפילו ביקשה שאני אבחן לבלט המלכותי. לבלט המה? המלכותי, בית הספר המלכותי לבלט. מה, את צריכה ללבוש טוטו? אל תהיה אידיוט, זה לבנות. זאת לא הפעם הראשונה שלך. זאת תכף תהיה פעם האחרונה שלך. מייקל, אז אתה חושב שאני צריך ללכת להיבחן? אני במקומך לא הייתי עושה את זה. אנשים יחשבו שמשהו איתך לא בסדר, אבל אתה לובש מלות. זה שונה, באמת. ברור. שנציץ במראה. זה בסדר. רואה? אין שום דבר נורא בלבוש בגדי נשים. שאני מרגיש לבד וקר קצת בלב, אז מראה בלבוש שמלה עונה על הכיף. או לא, עגילים, צללים, קצת עודם, סומק וסר. ותראה איך תרגיש פתאום אדם אחר. אולי בייבי! מה קרה בלהיות ככה? טוב לי עם מי שאני. מה מישהו ימות אם תיבש מוצאית? נראה לך מוזר, זה נראה לי להמית! הדלת הולך עם הלב.